קרניבורים יקרים, הייתי חייב לשתף אתכם במתכון של סבתא שלי זיכרונה לברכה, בשר של צוואר כבש ובנוסף קמעין, טרפס זה נקרא, כל מרוקאי כנראה ידע מה זה, קמעין ארצי ישראליות, בוסט של טעמים, של אדמה, של בשר, כיף גדול. עכשיו גם אתם יודעים להכין. אז למתכון אנחנו צריכים קורקום, פלפל שחור, מרק בצל, פפריקה, עלי דפנה, סילן וכמובן צוואר כבש. נחמם את הסיר עם מעט שמן, תוך כדי נשטוף את צוואר הכבש, נייבש אותו ונשים אותו בתוך הסיר. ניתן לבשר מספר דקות ולאחר מכן נוסיף עלי דפנה, וכשאנחנו רואים שזה מתחיל להתקרמל נוסיף גם מים עד לקו הבשר. את כל הקצף שמבעבע נוציא בעזרת כף, כפית, כל מה שאתם רוצים, ולאחר מכן נוסיף את כל התבלינים. צבע המדהים הזה אנחנו רוצים להגיע, זה בשבילי ארוחת חג. חשוב לי להבהיר, טרפס זה לא הקמעין שאנחנו מכירים בעולם, הפטריה היוקרתית ביותר. זו פטריה שגדלה בנגב בתקופות מסוימות, לא מוצאים אותה בעזרת חזירים, לא מוצאים אותה בעזרת כלבים. פטריה זו מלקטים כמו כל פטריה אחרת בנגב. חשוב מאוד לשטוף את הפטריה היטב בגלל שהיא מפוצצת בחול. פטריה זו מזכירה בטעמה את טעם ההרמונים שאנחנו מכירים בשילוב של פטריית שמפיניון. בנוסף היא אוגרת את כל הנוזלים וסופגת אליה את כל טעמי התבשיל שלנו. כיף גדול לשולחן החג. הפטריה עצמה רכה מאוד, נוסיף אותה כ-10 דקות לפני סיום הכנת התבשיל שלנו. זמן הכנת התבשיל עם כל ההכנות המקדימות מגיע לשעה וחצי לכל היותר. המלצה שלי, תנו לזה להישאר קצת בחוץ, תחממו את זה לפני ההגשה וייצא לכם טעם מדהים. הרוטב עצמו צריך לצאת לכם כמו ריבה, שימו לב. אז היום למדתם שפטריית הטרפס זה בעצם זן של פטריית השמפיניון ולא פטריית קמעין מאיטליה או צרפת. חברים, זו ארוחת חג מדהימה. אם לא השגתם טרפס, אתם יכולים להשתמש בפטריית שמפיניון. חג שמח.